עכשיו למצב הביטחוני. מאז מבצע צוק איתן נורו לא מעט רקטות לשטח ישראל. הנה הנתונים. ב-2014, 6 רקטות חצו לשטח ישראל. ב-2015, 21 רקטות. ב-2016, 15 רקטות. והשנה המספר ממשיך לעלות. 23 רקטות נפלו בשטח ישראל. מתוכם 7 יורטו על ידי מערכת כיפת ברזל. רק בשבוע האחרון חוו תושבי הדרום 8 נפילות. 4 רקטות נוספות יורטו מעל בתי תושבים. והיד עוד נטויה לצערנו הרב. שלום לראש מועצת חוף אשקלון יאיר פרג'ון. לילה טוב לך. שלום לך וערב טוב נועם. אני שוחחתי איתך בשבועות האחרונים לא מעט, בעיקר לקראת התקופה האחרונה, בה אנחנו רואים הסלמה מצד רצועת עזה, דיברנו על תגובות יותר תקיפות של צה"ל, אבל יאיר, בוא נודה על האמת, זה לא קורה, ואתם ממשיכים לילה אחרי לילה להתמודד גם עם אזעקות וגם עם ירי טילים. אכן, אנחנו נמצאים במעין סבב קטן, ולצערי הגשם האמיתי, גשם המים לא יורד, אבל יש פה באזור שלנו טפטופים, והזעקות יש כבר כמעט כל יום, וגם ירי יש כבר לאזורים האלה כל יום. זאת אחת מהדילמות המשמעותיות שהצבא וגם הדרג הביטחוני צריך להתמודד איתה. אתמול כבר שמענו שהסבלנות פוקעת בדרום, ואתם ראשי היישובים כבר קוראים לצה"ל להגיב בתקיפות גדולה יותר. מה העמדה שלך בנושא הזה? אבל בכל הסוגיה הזאת, איך להגיב, יש את הדרג המדיני שהוא יושב ועושה את השיקולים שלו, ויש את הדרג הצבאי שיש לו את בנק המטרות. כן. אני מודה להגיד, וזה צריך להגיד את זה בצורה ברורה לעצמנו, ישנם כמה אופציות הרי. נכון שזה הפעם ארגון סלפי, וגם בעבר היה ארגון חמאס, שהוא היה הסורר של הפתח. ועכשיו יש ארגון סלפי, שהוא הסורר של החמאס. כן. ואנחנו צריכים לקבל את הטפטופים האלה. זה לא מצב נורמלי. די עם אזעקה אחת שמתרחשת כאן, אחת ליומיים, אנשים נכנסים לחרדה, זה משפיע על התפקוד של כל היום שלמחרת, גם על התלמידים, גם על ההורים. כן, יאיר, אבל גם אתה יודע שאם רקטה אחת נופלת במקום הלא נכון וגורמת לאירוע עם נפגעים רבים, חס וחלילה, גם אתה יודע שזה כבר יהיה סיפור אחר לגמרי. השאלה הגדולה שנשאלת כאן היא, למה לחכות לאירוע כזה? למה לא לתת מכת מנע מוקדמת ברצועה כדי להבהיר לצד השני את הקווים האדומים שלנו? כן, יאיר. אכן, אתה צודק, הרי רק לפני כמה ימים באחד היישובים שאנחנו נמצאים בו נפלה רקטה ממש לא רחוק מהבתים, 200-300 מטר, וזה רק שאלה של מזל שהוא לא נפל באחד הבתים, וזה נכון. ובכל השיקולים שצריך לעשות כאן, אני מודה להגיד, המכת מנע, מה המשמעות שלה? או שאנחנו כובשים את כל רצועת עזה, או שאנחנו מבטרים אותה, או שאנחנו מנהלים את האירועים. אני אומר את זה גם מהצד האזרחי, ואני נמצא ביישובים האלה ממש יום-יום, ואני שומע את האנשים. אבל הדילמה מה לעשות בסיטואציה הזאת, כן, היא לא פשוטה, ואני סומך מהבחינה הזאת גם על הצבא וגם על מערכת הביטחון, וגם המערכת האזרחית וגם הצבאית כאמור, שהם צריכים לתת את התשובות. טוב, גם אתה שומע על החלטת בג"ץ? יאיר, החלטת בג"ץ, החלטה שלוקחת מאיתנו גם את ארגז הכלים ההרתעתי, מורה לישראל להחזיר את הגופות המחבלים המוחזקות על ידי מערכת הביטחון. אני מזכיר, רק לאחרונה, 5 גופות נאספו במנהרת טרור בשטח ריבוני של מדינת ישראל, וזה תוך הפרה ברורה של הריבונות שלנו. בג"ץ מורה להחזיר גם את הגופות הללו בתוך חצי שנה. אני מודה להגיד שאנחנו צריכים לכבד את כל החלטת בג"ץ, אבל נראה לי שיש פה החלטה שלקחה את הכל שפיט והכל צריך להיות מנוהל על ידי בג"ץ, היא קצת מרחיקת לכת. כן. אולי ניתן לבג"ץ לשבת בממשלה. אולי. יאיר פרג'ון, אני מודה לך על הדברים. תודה, לילה טוב ושקט. תודה.